טוב, אז בואו נראה איך עושים את החיים פשוטים. לפי מודל יעילות השוק, בעולם שבו כל המידע גלוי וידוע ונגיש לכולם, לאף אחד אין יתרון על פני אחר. אבל אם בעבר האתגר שלנו היה בלאתר את המידע, היום האתגר שלנו הוא בעיקר לסנן אותו. זוהי האבולוציה של המידע. אנחנו עוברים מחיפוש לסינון. שימו לב, למשל, באתרי האינטרנט הגדולים, רובנו הולכים ומחפשים קודם כל את האזורים של הכתבות הנצפות ביותר. כי אנחנו אוהבים שכבר מישהו עשה לנו את העבודה ואין לנו זמן לחפש יותר מדי, ואנחנו מאוד אוהבים שמגישים לנו את עיקר הדברים על מגע של כסף. בואו ניקח דוגמה משוק ההון. למשל, אמרו לנו שכדאי להשקיע בכלכלה של מדינה מסוימת. נניח ארצות הברית. אז אפשר להתחיל לחפש מניות ולבחור ולקרוא אנליזות וסקירות ולהתייעץ, אבל מישהו כבר עשה עבורנו את העבודה. מישהו כבר לקח את הדבר הזה שנקרא כלכלת ארצות הברית ותמצא אותה לשורה תחתונה אחת. קוראים לזה S&P 500. שורה תחתונה אחת שמאחוריה מסתתרות 500 מניות, 500 דוחות כספיים, 500 אנליזות וכמות עצומה של מידע. והכל בשורה אחת קטנה. אז מדדים הם לא רק מוצר מצוין, מדדים הם גם תפיסה שהופכת את החיים שלנו לפשוטים יותר. זה מה שבעצם עומד בבסיס האסטרטגיה השיווקית של כסף. אפשר ליישם את התפיסה הזאת, תפיסת המדדים, על עוד אין ספור עולמות תוכן שונים. וזה בעצם מה שעשינו בקסם. הקמנו את אתר מדדים עושים לך את החיים פשוטים. האתר, ככה הוא נראה, מציג בכל יום כתבה אחרת מעולם תוכן אחר, מדד אחר, למשל חמשת משחקים הכי מותחים בליגת האלופות, 9 סרטים שכדאי לצפות בהם ביום האהבה, 6 מנות הצ'יפס הטובות בתל אביב, וגם 6 המדדים עם התשואה הגבוהה ביותר ב-2016. אנחנו בעצם לוקחים עולמות תוכן רבים ורחבים שכולנו מתעניינים בהם, מתמצאתים אותם למדד אחד, לשורה אחת, כמו שאנחנו אוהבים. פסקל הפיזיקאי סיים פעם מכתב המשפט, אני מצטער שלא היה לי זמן לכתוב לך משהו קצר יותר. אז לנו היה את הזמן ואת הידע לקחת את מה שכולנו אוהבים ולתמצת אותם למדדים, לשורה אחת קטנה, לתחתונה. אז אתר מדדים הוא בעצם פרויקט תוכן שעושה סדר והופך את החיים של הגולש לפשוטים יותר. הוא מסדר לנו את החיים במדדים. והחשיבה הזאת עובדת לא רק בשוק ההון, היא עובדת בכל תחומי החיים. ואם אנחנו נסכם, אז בעצם מוצרי המדדים הופכים את שוק ההון לפשוט יותר. תפיסת ההשקעות במדדים, או יותר נכון, אתר מדדים מגיש את התפיסה הזאת לציבור, ואנחנו מקווים שהגישה הזאת תחלחל לכולם ותסביר שכמו בחיים, גם בשוק ההון, מדדים עושים את החיים לפשוטים יותר. לסיום אני רוצה להגיד תודה למשרד הקונספטים בולז מבית יוניק, שהוא אחראי לזרוע, שהוא הזרוע המבצעת של הפרויקט הנהדר הזה, ואתם מוזמנים לחפש בגוגל ובפייסבוק, כתובת האתר, המדד.co.il. תודה רבה.